היי, עכשיו הגעת? היי חמוד. מזל טוב, מלחמה ראשונה. כן, בכל מקרה נבדוק אותך. טוב? יואב דיבר איתכם, הוא אמר לכם אם הוא מגיע בסוף? זה המכתב האחרון שלו. אני מבקש שתצללו ותניחו חלק ממני במערה שלי בים. ואני מבקש שיואב יהיה שם. אוטו! אוטו! איתי אוטו בלי אורות! תקשיב, אתה חייב. אחרי 20 שניות תתהרוג אותי. אתה מת, אבל אחלה גלגול נינג'ה. איפה אתה רובה ותראה לו? בשביל מה היית רב סרן? תעזוב אותי. הוא נכנס מחר ללבנון. פאקינג תראה לו שנייה, הוא בקושי יתאמן. עזוב אותי. די, לא! בן זונה! מה חזרת? למה? לא אמרת שאתה... עזוב! לכולכם אני שם זין. לכולכם אני שם זין. בסדר. קטן. אבישי! אבישי!